אוקיי, אדמור האמצעי, שערי אורה, פרק כ"ב, קודש הקודשים, משיח של דורות. קודם נקרא ואחר כך נסביר. רק שהתורה דיברה כלשון בני אדם, ונקרא בתורה דיבורו של מקום ברוך הוא בשם דיבור ממש כדיבורו של אדם. לפי שבאמת כך הוא דרך ירידת והמשכת החיות לתחתונים בצמצומים רבים ועצומים, מינים ממינים שונים להיברעות מהם, ברואים רבים מינים ממינים שונים, וכל כך גברו בעצמו הצמצומים והסתר פנים העליונים, עד שיוכלו להתאבות ולהיברות גם דברים טמאים וקליפות וסתרה אחר, לקבל חיותם קיומה מדבר השם ורוח פי ודרך, בהסתר פנים. לא יותר מדי ארוך. בהסתר פנים וירידת המדרגות, ולכן נקרא אלוקים אחרים, אלוהים אחרים. מפני שניקתם וחיותם אינם בחינת פנים, אלא בחינת אחוריים דקדושה. ופירוש אחוריים, כי אדם הנותן דבר לסונו שלא ברצונו, שמשליחו לו כלאחר כתפו, כי מחזיר פניו ממנו משנאתו אותו. כך למעלה בחינת פנים ופנימיות הרצון העליון, לחפצו אמיתי אשר חפץ השם להשפיע חיות לכל הקרוב אליו בסתרה דקדושה. אבל הסתרה החווה תומה היא תואבת אשר השם סנה, ואינו משפיע לה חיות מפנימיות הרצון לחפצו אמיתי אשר חפץ בחס שלום, כי אימן דשדה בתר כתפוי לסונו, שלא ברצונו, רק כדי להניש את הרשעים וליתן שכר טוב לצדיקים, דהקפיין לסתרח, אבל זה נקרא בחינת אחוריים לרצון העליון ברוך הוא. והנה רצון העליון בחינת פנים הוא מקור החיים המחיה את כל העולמות, לפי שאינו שורה כלל על הסתרח, וגם בחינת אחוריים של רצון העליון אינו מלובש בתוכה ממש, אלא מקיף עליה מלמעלה, לכך עם מקום המיטה והתומעה שמשמרנו. כי מעט מזער אור וחיות שיונקת וקבל תוכה, מבחינת אחוריים דקדושה, שלמעלה הוא בבחינת גלות ממש בתוכה, בסוד גלות השכינה הנ"ל. ולכן נקרא בשם אלוהים אחרים, שהיא עבודה זרה ממש, וכפירה באחדותו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כי מאחר שאור וחיות דקדושה ובחינת גלות בתוכה, אינה בטלה כלל לגבי קדושת הקדוש ברוך הוא. ועד רבה מגביה עצמה כנשר לומר אני ואפסי עוד. וכמאמר יאור לי ואני עשיתיני. ולכן אמרו רזש גסות הרוח שקולה כעבודה ממש, עבודה זרה ממש. כי עיקר ושורש עבודה זרה ממש נחשב דבר בפני עצמו. נפרד מקדושתו של מקום ולא כפירה באשם לגמרי. כדיתה בגמרה דקראו לאלקה דלקיה. אלא שגם הם מחשיבים עצמם ליש, ודבר בפני עצמו, בזה מפרידים את עצמם מקדושתו של מקום ברוך הוא. מאחר שאין בטלים לא יתברך, כי אין קדושה עליונה שורה אלא על מה שבטל לא יתברך כנ"ל. לכן נקראים טורי דפירוזה בזוהר הקדוש, והרי זו כפירה באחדותו האמיתית, דכולה קמה כלא חשיב, ובטל באמת לא יתברך ולצונו המחיה את כולם, ומהווה אותם מאין ליש תמיד. טוב, זה לא פרק עם מלא קבלה, פרק מתוק מדבש. בואו נתחיל לחרוש את הפרק בעזרת השם, בכוונה של לימוד החסידות שמביאה את המשיח. עכשיו, על מה ידבר פה הפרק? על זה שהדיבור של הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בתניא, דיברנו בשיעורים הקודמים, שמה הקדוש ברוך הוא דיבר, חס ושלום. אז למה קוראים לזה דיבור, ולמה אומרים ברוך שאמר והיה העולם? למה קוראים לזה דיבור? אז קוראים לזה דיבור, שכמו שהדיבור הוא מגלה את המחשבה של הבן אדם שהיה פה נסתר, והדיבור הוא הגילוי, אז כך שבריאת כל העולמות כולם, זה יצא מאלם של האינסוף, של הקדוש ברוך הוא, של עצמותו לאינסוף, אז זה נקרא דיבור. אחרי זה נקרא דיבור. אז כל העניין הזה שזה נקרא דיבור, אז הנה כתוב פה מפורש. רק שהתורה דיברה כלשון בני אדם, על מנת לסבר את האוזן, לתת הסבר לאוזן.
ונקרא בתורה דיבורו של מקום, ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, בשם דיבור. עכשיו פה, מי שלא היה בכמה שיעורים שהסברנו את זה, המילה מקום, למה קוראים לקדוש ברוך הוא מקום? אז לפי הפשט, למה קוראים לקדוש ברוך הוא מקום? אז הגמרא אומרת שהוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. זה לפי הפשט. אבל איך אני רואה ששם השם נמצא במילה מקום? מה הגימטריה של מקום? מם ומם זה 80, וקוף ובב זה 86, וקוף זה 186. עכשיו תקחו את שם השם י' ק' ו' ק', י' כפול י' 100, ה' כפול ה' 25, ו' כפול ו' 36, ה' כפול ה' 25, סך הכל 186. אז הנה אנחנו רואים במילה מקום את שם השם, כל עוד כפול עצמה. כולם הבינו? הבנו? יש הרבה צורות של חישובים בקבלה, זה אחד הצורות. זה אחד הצורות שיש בה, אני לא נכנס לזה, יש המון צורות של חישובים בקבלה, המון. ונקרא בתורה דיבורו של מקום ברוך הוא בשם דיבור ממש, כדיבורו של אדם, לפי שבאמת כך הוא דרך ירידת והמשכת החיות לתחתונים בצמצומים רבים ועצומים, מינים ממינים שונים, להיברות בהם ברואים רבים, מינים ממינים שונים. אז כמו שהדיבור, הנה אני אומר לכם כמה מילים, כמה מילים יכולה להכיל המחשבה שלי אין סוף, וכמה מילים יכול להכיל הנפש שלפני המחשבה עוד יותר אין סוף, אין סוף כפול אין סוף. אבל המילים של הדיבור הם, מילים של הדיבור הם מוגבלות. אז לכן קוראים לזה דיבור שהקדוש ברוך הוא אין סוף, אבל הוא צמצם, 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 ועשה המשכת החיות, והוא ברא מינים ממינים שונים, וכל אחד הוא מצומצם, מצומצם, ביחס לאין סוף הוא כלום. אז לכן זה נקרא דיבור, כי כמו שהמחשבה יוצא הדיבור אל הפועל ממש, כך היציאה מהאין סוף, על ידי צמצומים רבים, אל המציאות, מינים ממינים שונים, נברא מהם ברואים רבים ממינים ממינים שונים. עד כאן כולם הבינו? וכל כך גברו ועצמו הצמצומים והסתר פנים העליונים, עד שיוכלו להתאבות לבעות גם דברים תמאים וקליפות בסטרה אחרה. ופה זה הסבר עצום. פה צריכים להבין את הנקודה הזאת, הסבר היטב. הרי כל מה שבקדושה, אם זה עולמות, אם זה מלאכים, אם זה נשמות, אין שם דברים תמאים, אין שם סתרה אחת. רק ברגע שזה נגמר, עולמות של הקדושה, אז יש לעומת זה ארבע עולמות של תומה. קליפת נוגה, שזה סוד עץ הדעת טוב ורע, בגלל מה שקרה בעץ הדעת, שאדם הראשון טעה בעץ הדעת, ואחרי זה שלוש קליפות תמאות. אז כל מה שמקבל את החיות שלו, קליפת נוגה, אז הוא כשר. לדוגמה, יש עץ תפוחים. אז אם לא הסרת את התפוחים, זה שלוש קליפות הטמאות, כי צריכים להפריש תרומות ומעשרות. ואם בדיוק אותו עץ, אבל התפוח הוא רק או בן שנה או בן שנתיים או בן שלוש, זה שלוש קליפות הטמאות. אסור לאכול את התפוח הזה בשום אופן. אפילו שהם בשנה הרביעית גם כן צריכים להפריש נטע רבעי, ומהשנה החמישית צריכים להפריש תרומות ומעשרות,
כל זמן שלא הפרשת, זה סטרח, אסור לאכול את זה. הפרשת, מותר לאכול את זה. עכשיו, כל הבעלי חיים שבשלוש, מקבלים את החיות שלהם מהשלוש קליפות הטמאות, אז זה יכול להיות אריה, זה יכול להיות זברה, זה יכול להיות גורילה, יהיה מה שיהיה, אבל, אז את זה אסור בכלל לאכול. גם לעתיד לבוא, רק יבורר הניצוצות שבהם, אבל הם לא יהיו מותרים לפיך. ונרד עוד יותר למטה, אז יש את כל עולמות הסיטרא אחרא, ממש עולמות של סיטרא אחרא. עכשיו, עולמות של סיטרא אחרא, זה יהיה כתוב עוד כמה שורות, הם מקבלים חיות פצפונה, בחינת אחוריים, תכף נראה מה זה אחוריים, מה זה אחוריים, נגיד אתה חייב לשונא שלך איזה משהו, איזה אויב עשה לך איזה עבודה, אתה חייב לו משהו, אז תנתן לו כך את מה שמגיע לך ולך, אתה לא מסתכל עליו, מבחינת אחוריים. אז הסיטרא אחרא זה עולמות אשר השם שנה. אז יש להם מעט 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 חיות אלוקית כדי הקיום שלהם בבחינת אחוריים. אז מה הם רוצים? הם רוצים יותר חיות. אז איך הם משיגים יותר חיות? להחטיא את הרשעים, הם לא מקבלים מזה חיות. אבל אם רשע עשה כיבוד דוויהם, עכשיו הם מחטיאים אותו באיזה משהו אחר, אז הם יונקים ממנו את כל הכיבוד דוויהם, כל האור שהוא, האלוקי שהוא המשיך בכיבוד דוויהם, הם עכשיו לוקחים את זה אליהם, ואז יש להם הרבה יותר חיות ממה שהקדוש ברוך הוא נתן להם. ולכן מה רואים? על מי הסטרא אחרא קופצת, על מי הקליפות קופצים, למי מקבל את הניסיונות הכי גדולים, כמה שאדם יותר צדיק, ככה הם רוצים, וכמה שהוא עושה יותר תורה ומצוות, ככה הם רוצים לנוק ממנו יותר, כי יש שם הרבה קדושה. אז לכן הניסיונות, וזה נותן תשובה מאוד חזקה, למה דווקא מי שעובד השם, דווקא הוא מקבל את הניסיונות, כי הסטרא אחרא רוצה לנוק ממנו, זה כמו שבע פרות של יוסף, שבע פרות רעות, אין להם חלב, אז אין מה לנוק שם, אבל הפרות השמנות, אתה יכול למלא קדים שלמים של חלב, אז ככה מישהו תלמיד חכם, מישהו עובד השם, מישהו עושה הרבה מצוות, מישהו עושה הרבה חכם, הרבה חסדים, עליו הם קופצים. דווקא אותו. הבנו עד כאן, זה בקיצור, זה חומר, זה הרבה שיעורים החומר הזה. עד כאן הבנו. והדוגמה הכי, הבנו או לא הבנו? והדוגמה הכי חזקה לזה, זה מה שרבי נחמן מברסלב אומר, אמרנו את זה כבר הרבה פעמים. נגיד, עשית איזו מצווה מאוד גדולה. עשית, לא יודע, עזרת לסכנה, העברת אותה את הכביש, אבל לא העברת אותה לצד שהיא לא רוצה, העברת אותה לצד שהיא רוצה, עם הסלים, כן? סיפרנו לכם שרב אחד נתן נקודות לתלמידים שלו, ילדים בכיתה ב', שמי שמעביר סכנה עם סלים, אז הוא מקבל נקודות. אז באו חמישה ילדים, תפסו סכנה, והעבירו אותה את הכביש, אבל היא בכלל לא צריכה לעבור את הכביש, היא צריכה בצד ההוא. אבל את הנקודות שלהם הם קיבלו, כי מה למדנו? למדנו שחסד זה לפי המקבל, לא לפי הנותן. חסד זה לפי המקבל, לא לפי הנותן. רק רגע. עכשיו. עכשיו. אז למה צריך קליפות? אז זה יהיה כתוב עוד מעט. למטה, זה יהיה כתוב במאמר, בפרק הזה. למה צריך קליפות? למה הקדוש ברוך הוא ברא את הקליפות? כדי לתת שכר טוב, לתת שכר טוב לצדיקים, לתת שכר טוב לצדיקים ולהניש את הרשעים. מי מעניש את הרשעים?
מי יגיד לי מי מעניש את הרשעים? מי מעניש את הרשעים? מי יגיד לי מי מעניש את הרשעים? העבירות שהם עשו, מכל, נכון, העוונות, יפה. העבירות שהם עשו, מכל מצווה נוצר מלאך ענק, מכל עבירה נוצר גם מלאך. והמלאכים האלה שנבראו מהעוונות של הבן אדם, אין להם רשות. כן, אין להם רשות לראות את מי יצר אותם. למה? כי הקדוש ברוך הוא, דרך אפיים ורב חסד, הוא מחכה שיעשו תשובה. אבל אם לא עשו תשובה, אז יום אחד, לפי החישובים של הקדוש ברוך הוא, נותן להם רשות לראות מי יצר אותם, ואז סתם דוגמה, נגיד המלאך שהוא יצר, הוא יצר את המלאך הזה, לוקח את המכונית שלו, תח, מכניס אותה לתוך עמוד. המלאך שהוא יצר, לא הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ממתין, ואין אין לו רשות למלאך הזה לראות את מי יצר אותו. אבל הוא, הקדוש ברוך הוא חיכה כך וכך שנים, כך וכך עשרות שנים. והוא לא חזר בתשובה. עכשיו, איך מבטלים את כל המלאכים הרעים האלה? איך מבטלים? לא חייבים כפרת עוונות, איך מבטלים את כל המלאכים האלה? על ידי תשובה מאהבה, שזדונות נהפכים לו לזכויות. זדונות נהפכים לו לזכויות, ואז הם פשוט, ממלאך רע הוא נהפך למלאך טוב. אם מישהו אכל חזיר, חס ושלום, היו לא תהיה, אז יש לו מלאך של חזיר, רע. והוא עשה תשובה על זה, אז עכשיו יש לו מלאך של חזיר טוב. וזה במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. למה? כי לשום צדיק לא יכול להיות לו מלאך שעשוי מחזיר. רק לבעל תשובה יכול להיות כזה מלאך. הבנו? אז התשובה היא הופכת את המלאך הרע למלאך טוב. אז כל העניין של בריאת הדברים הרעים והסיטרה אחרא והדברים הטמאים והקליפות, כל זה בשביל לתת שכר טוב לצדיקים ולהניש את הרשעים. הוא יקבל חיותם וקיומם מדבר השם ורוח פי מטבח בהסתר פנים וירידת המדרגות. זאת אומרת, איך הוא נותן להם שפע בהסתר פנים? רק שנייה. ברוך השם, יהיה לכם דגים וחלות ובשר בטעם של חסידות. אז הסיטרא אחרא, מה קורה לה? קבל את חיותה וקיומה מדבר השם רוח פי מטבח בהסתר פנים. אין לה גילוי פנים לסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא מקבלת את החיות שלה בהסתר פנים וירידת המדרגות. ולכן נקרא אלוהים אחרים. אז איך הם נקראים הסיטרא אחרא? אלוהים אחרים.
מפני, למה הם נקראים אלוהים אחרים? מה פתאום נקראים בכלל אלוהים? מי עושה אותם לאלוהים? הם עצמם עושים את עצמם לאלוהים. הסיטרא אחרא, הסיטרא אחרא עושה את עצמה לאלוהים. ומה הדבר העיקרי, מי יגיד לי, זה כתוב בהמשך השיעור, בהמשך הפרק, מה הדבר העיקרי שעושה אותם לאלוהים אחרים? מה הדבר אחר? זה מה שקובע שהם קוראים לעצמם אלוהים אחרים. מה זה? מי יגיד לי? לנו יש את זה גם כן. יש. הנה אשתי מקבלת סוכריה, איידי את יכולה לקחת סוכריה. ישות, ישות. אני, גיא וישות, ותכף תראו שזה יהיה כתוב פה, שפרעו אמר לי יאורי ואני עשיתיני, שהיאור שלי, יש לי יאור שלו, הקדוש ברוך הוא בראת היאור לכל המצרים, לא רק לפרעו, ואני עשיתיני, הוא אמר, פרעו אמר אני עשיתי את עצמי, ובנים עד איפה הישות, והוא האמין בזה, שהוא אנא אמלוך, נכון, שאני עשיתי את עצמי, מה? מילא אתה משקר את העם שלך שאתה, אבל את עצמך? אתה משקר את עצמך שאתה בראת את עצמך? יש כזה דבר שאתה בראת את עצמך? מה, אתה גם תרנגולת וגם ביצה? עד היום לא ידענו שפרעה הוא גם תרנגולת וגם ביצה. אז עכשיו אנחנו יודעים. הוא בראת עצמו, הוא הטיל את עצמו. לאן הוא הטיל את עצמו? לתוך הסטרחה, לתוך הישות, אנא אמלוך. אנא אמלוך. פרעו הטיל את עצמו, הוא גם תרנגולת וגם ביצה, קוקוריקו. קוקוריקו. הוא הטיל, עוד מעט זה יהיה כתוב, עוד כמה שורות זה יהיה כתוב. לא התרנגולת והביצה, אלא לי יורי ואני עשיתי לי. זה המצאה שלי. דווקא המצאה נחמדה מאוד, שפרעה הוא גם תרנגולת וגם ביצה, הוא יצר את עצמו. אז הסיטרא אחרא, הדבר העיקרי של הסיטרא אחרא זה, אנחנו מציאות, אנחנו גם משהו. אין משהו חוץ מהקדוש ברוך הוא, אין משהו חוץ מהקדוש ברוך הוא, אז איך הם קוראים לקדוש ברוך הוא? תכף תראו, זה גם יהיה כתוב. אלקה דלקיה, אלוקי האלוקים, אנחנו אלוקים, והוא אלוקי האלוקים, יש הקדוש ברוך הוא, והוא מושל, והוא הבורא, אבל אנחנו גם משהו. מתי שיש דבר כזה? זה סיטרא אחרא, זה הפך השם, והשם יתברך לא מתגלה שם, לא בהארת פנים, ולא מתגלה בכלל, על כל מי שמתגאה. עכשיו, מה הדבר העיקרי, שהסטרא אחרא רוצה להפיל את היהודי? מה הדבר העיקרי? לעבירות או למשהו אחר? מה הדבר העיקרי שהסטרא אחרא רוצה להפיל את היהודי? נו, מה אתם אומרים? מה הדבר העיקרי שהסטרא אחרא רוצה להפיל את היהודי לתוכו? לדיכאון, דיכאון לעצבות, זה הדבר העיקרי שהיא רוצה, היא פחות רוצה שתחלל שבת מאשר היא רוצה שתיפול לדיכאון, למה? כי הדיכאון זה הממלכה שלה, זה הממלכה, הדיכאון זה הממלכה שלה, ולכן מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, ואם אתה לא מצליח לשמח את עצמך, אז תעשה דברים חיצוניים שמסמכים אותך, כמו מה למשל, או עיקר יישוב הדעת הוא על ידי שמחה, כל הכבוד. אז מה תעשה? תוציא מהמגירת ה-GMC, תעלה על הגג של ה-GMC, ותרקוד. ואם אתה לא יודע לרקוד בלי כיפה של... עם ציציות למעלה, אז תקנה כיפה עם ציציות למעלה, תשים ותרקוד. אתם יודעים למה הציציות? כי זה מה שמקפיץ את החבר'ה על הגג של ה-GMC. הציציות האלה פה, זה מה שמקפיץ את החבר'ה על הגג של ה-GMC.
אדם אסור לו להיכנס לדיכאון, אסור. זה הפך השם המוחלט, דיכאון. ואם אתה רוצה ללכת בדרך של חב"ד, חוכמה בינה ודעת, מה תעשה? תתבונן. מה תתבונן למשל? בואו נעשה כמה התבוננויות, לא בעתיק ועריך או בגולגלתה ומוחה סתימה, לא בזה. אם אתה יכול להתבונן בזה, מה טוב. אבל בואו נעשה כמה התבוננויות שכל אחד מאיתנו יכול לעשות. נתחיל מזה, הקדוש ברוך הוא חייב לי משהו? הקדוש ברוך הוא חייב למישהו משהו? לא. אז בוא נתחיל. לראות, אתה רואה? נו, זה משהו טוב, זה שאתה רואה? יש כאלה שלא רואים. יש לי פה שכן, שהוא היה קצין בצבא, בגלל איזה מחלה הוא התעבר. עכשיו, לשמוע אתה שומע? לדבר אתה יכול, חוץ מלשון הרע. לאכול אתה יכול, להתפנות אתה יכול. אתם יודעים מה זה שאי אפשר להתפנות? כשהיה לי כאבי גב, שאחרי זה עברתי ניתוח, יכלתי לא לשכב, לא לשבת ולא לעמוד. כאבים שאין לשער. אז הרופא נתן לי כדור פרקסה. צריך לקחת שניים מזה ביום, אבל היה לי כאלה כאבים, לקחתי שש. התחלתי לראות את הקירות זזים, הקיר הזה פתאום אני רואה אותו בצד הזה, והתחלתי לשמוע קולות, אבל מה פרקסט? טוב, אז אבל לקחתי שש ביום אחד, אתם יודעים מה זה עשה? זה עשה המחילה מכבודכם, שהייתי צריך, מה זה? דחוף לשירותים, אבל לא יכלתי להתפנות, מחילה מכבודכם. 56 שעות, נכון, צודקת, תכף לא הזכיר את זה. 56 שעות לא יכלתי להתפנות, אי אפשר, כי הוא מונע ממך, הכדור מונע ממך, ואתה מתפוצץ, הוא לא נותן לך להתפנות. והנה, קיבלנו עכשיו את צה מסיירת גמלים בבאר שבע, שבמקום זה עדיף לקחת פריקסה, ואז אפשר, לא צריכים לסבול 56 שעות. לא, רק עושה את זה אפילו לא 1/10 מזה. להיכנס לדיכאון אסור. להיכנס לדיכאון אסור. ועוד דבר, נכון, זה סמים, פרקוסט זה הרבה יותר חזק מחשיש, עוד דבר שאתה יכול למשל להתבונן, לעשות טובה ליהודי אחר, בדיוק זה אדמור כל הכבוד, זוכרים את השיעורים מהאדמור האמצעי, אדמור האמצעי אומר, רוצה לצאת מהדיכאון, תעשה טובה למישהו אחר. איפה הכאבים שלכם? מלכיה תניה מלכי בת אילה רבקה שיהיה לה רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף והצלחה בניתוח. ושיהיה לך רפואה שלמה, מה השם? איריס בת. איריס בת רונית, שיהיה לך רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ולא יהיה לך שום כאבים. שאבו מאזן יקבל את הכאבים שלך, וגם של אילנה, וגם שלי. כי זה
במקומות שונים, אז הוא יכול לקבל את כל השלושה. גם של מלכי. עכשיו, עוד מה אתם יכולים להתבונן, בלי לי, מה עוד אתם יכולים להתבונן? תסתכלו מים, מים, מים רגילים. זה נכון מה שכתבתם בשם הרב גינזבורג, אבל זה כתוב באדמור האמצעי, בפרק של, למדנו את זה ביחד, למדנו את זה ויאספו ענבים באשר, כמה זה כתוב. העצבות באה מגאווה. עכשיו, מה עוד אפשר להתבונן? אפשר להתבונן במים. נגיד אתה מתקלח, אז חם לך, אתה מזיז את הסטיק לצד הזה. קר לך, אתה מזיז את הסטיק לצד הזה. מה אבותינו? סבתא רבא, סבא רבא שלנו, מה היו צריכים לעשות? ללכת עם פחים, עם דליים, להביא מים. להתבונן בבריאה בטח, לצאת לראות את העצים הנפלאים, דברים מופלאים, מופלאים, מופלאים. וזה רק התבוננות, איזה סוג של התבוננות זה? זה התבוננות בבריאה, אבל מי שמסוגל יכול או להיכנס לשיעור בחסידות, או לפתוח את השיעורים בחסידות ש... נתנו, יש שם בערך 700 שעות, יותר. יש שם יותר מ-700 שעות, אולי 1,000. ויבחר איזשהו שהוא רוצה, ויוציא את ה-GMC מהמגירה, יעלה על הגג ויתחיל לרקוד. נכון, צודקים. אז מה זה בחינת אחוריים שדיברנו קודם? זה כתוב בתניא, אבל זה אדמור אמצעי קודש הקודשי מביא את זה גם כן. מפני שהניקה, של מי? של החיצוניים, של הקליפות. מפני שהניקתם וחיותם אינם בחינת פנים. פנים, אם אתם נקדים את זה אחרת, זה פנים. מה הפנים מראות אם דיברנו על עצבות? מי שבשמחה, איפה רואים את זה? בפנים שלו, אז מה רואים? את הפנימיות שלו, אם מישהו עצוב, איפה רואים את זה? בפנים שלו, רואים את הפנימיות שלו, ביד אתה לא רואה את אם הוא עצוב או שמח, ברגל אתה גם לא רואה, רק בפנים רואים אם בן אדם שמח או עצוב. אז החיות של עשית רחה אינה מבחינת פנים, שזה פנים, אלא מבחינת אחוריים דקדושה, רק מבחינת אחוריים. פירוש, מה זה אחוריי? כמו שאתה נותן למישהו שאתה שונא אותו, כך מה שמגיע לך ולך. פירוש אחוריי, כי אדם הנותן דבר לסונאו, שלא ברצונו, שמשליחו לו כלאחר כתפו, הנה, כך ולך. כי מחזיר פניו ממנו מסינתו אותו, אז הוא לא מראה לו את הפנים בכלל. כך למעלה, בחינת פנים ופנימיות הרצון. אז מה אמרנו? פנים, פנים. פנים, פנימיות הרצון. מה זה פנימיות הרצון של הקדוש ברוך הוא? זה גם כן אנה המלוך. רק שזה אנה המלוך בקדושה. ומה שאין כן שאנה המלוך של הסתרה אחר. אז פנימיות הרצון העליון וחפצו האמיתי, שחפץ השם להשפיע חיות לכל הקרוב אליו. איך קרובים לשם? מטבח על די תורה מצוות. אין שום דרך אחרת. ומאיזה צד זה? מסיטרה דקדושה, סיטרה זה צד. אבל הסיטרה אחת צד אחר, והתומה, היא תואבת השם. היא תואבת השם אשר שנה, הקדוש ברוך הוא שונא אותם. למה הוא ברא אותם? לתת שכר טוב לצדיקים שהתגברו עליהם, ולהניש את הרשעים על ידם. ואינו משפיע לחיות מפנימיות הרצון וחפצו האמיתי, אשר חפץ בחף שלום. כי אם כמן דשדה בתר כתפוי לסונו שלא ברצונו, קחו את מה שמגיע לכם ולכו. רק כדי להנעין, אז למה יש סטרח, למה יש קליפות בעולם? אך כבר אמרנו את זה. רק כדי להניש את הרשעים
וליתן שכר טוב לצדיקים, מה עושים הצדיקים? די כפיין לסטרחה, זה העבודה שבאנו בשבילה לעולם, לכפות את הסטרחה. וזה נקרא בחינת אחוריים דרצון העליון ברוך הוא. אז מה, על מה אנחנו צריכים לעשות? את כפיה, כמו שיש נחש ארסי, אז מה אתה עושה? אתה שם עליו, אמן. כשאתה שם עליו איזה סיר, וזהו. אז יש נחש או אין נחש? בטח שיש נחש, אבל לא יכול להזיק? לא יכול להזיק. זה התקפיה, כפית עליו סיר. אבל אם אתה הולך לראות מה שלמה, אז זה כבר בעיה. והנה רצון העליון, בחינת פנים, הוא מקור החיים המחיה את כל העולמות. אז הרצון העליון, מה זה רצון העליון? איזה ספירה זה רצון? איזה ספירה זה? רצון העליון, איזה ספירה זה? רצון העליון, איזה ספירה זה? איזה ספירה זה רצון העליון? כתר, כל הכבוד. והנה רצון העליון, זה כתר עליון. והנה רצון העליון, בחינת פנים ומקור החיים. אז ממנו, מהכתר, יוצא כל החיים וכל החיות, ומשם הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה באופן של אור מקיף ואור פנימי את כל המציאות. המחיה את כל העולמות, ולפי שאינו שורה כלל על הסטרחה, הוא לא שורה שם, הוא נותן להם פירורים לפי החיות שלהם וזהו, לא שורה שם, חס וחלילה. הקדוש ברוך הוא שורה רק בדבר שבטל אליו, והם לא בטלים. ולפי שאינו שורה כלל על הסטרחה, וגם בחינת החוריים של רצון העליון, לא מלובש בתוכה ממש, אלא מקיף עליה מלמעלה, כמו שהאור מקיף עליה עכשיו, האור פה בחדר, על הכיפה שלי ועל הנעליים בשווה, אז הוא רק מקיף עליהם. אז אין להם יניקה מאור המקיף. לא רק שאין להם יניקה מאור המקיף, הם מסתנברים מאור המקיף. זה כמו הרשעים בסדום, שהמלאכים שהיו אצלו, תיקו אותם בסנברים. אז הם נלאו למצוא את הפתח, לא הצליחו למצוא את הפתח. כי אור של קדושה מסמא להם את העיניים, וזה דווקא האור הסובב. אלא מקיף עליה מלמעלה, מקיף עליה מלמעלה, איזה אור זה? מקיף עליה מלמעלה, איזה אור זה? אור הסובב, כל הכבוד. אלא מקיף עליה מלמעלה, לכך היא מקום המיטה והתומעה. למה זה מקום המיטה והתומה? כי אין שם אלוקות פנימית. אז זה מקור התומה. לכן מי שעושה עבירה, לכן רשעים נקראים בחייהם מתים. למה? כי הם תפוסים בסתרה אחת. השם ישמרנו. כי מעט מזער אור וחיות שיונקת, הוא מקבל תוכה בחינת האחוריים דקדושה, שהוא למעלה בחינת גלות ממש בתוכה בסוד גלות השכינה, אז הטיפת חיות שהיא מקבלת, זה גלות השכינה. אז מה זה גלות השכינה הפרטית של בן אדם שעושה עבירות? גלות השכינה הפרטית זה שהוא בבית סוהר, הנשמה שלו בבית סוהר של העבירות שלו. זה גלות השכינה הפרטית. ענן. ולכן נקרא בשם אלוהים אחרים, מה פתאום הם נקראים אלוהים? אמרנו את זה קודם, אבל תכף נראה שכבר אדמור אמצעי יענה פה את מה שאמרנו קודם. ואיך אנחנו ידענו להגיד שלמדנו מאדמור אמצעי? שאי עבודה זרה ממש. למה זה עבודה זרה? כי הם אומרים שגם אנחנו משהו, אבל חוץ מהשם יתברך אין כלום. איך גם אתם משהו? חוץ מהשם יתברך אין כלום, איך גם אתם משהו? שאי עבודה ממש הוא כפירה באחדותו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כי הם אומרים, אנחנו גם כן משהו. כי מאחר שאור וחיות דקדושה הוא בבחינת גלות בתוכה, אז היות שהאור האלוקי בתוכה, הטיפה האור שיש לה, זה בתור שאור וחיות דקדושה הוא בבחינת גלות בתוכה, והיא אינה בטלה כלל לגבי קדושת הקדוש ברוך הוא. אפילו שהאור, חתול בא לבקש אוכל, עלה לי על החלון, נגמור את השיעור, ניתן לו. אז
אפילו שהאור האלוקי בתוכה, הם לא בטלים לו. הם לא בטלים לו, אז זה סטרח. אז זה אלוקות אחרת. אלוהים אחרים. עבודה זרה. אינה בטלה כלל לגבי קדושת הקדוש ברוך הוא. ולא רק שהיא לא בטלה, בדיוק ההפך. ועד רבה מגביה עצמה כנשר לומר אני והפסיעות. אני והפסיעות. חוץ ממני, הכל אפס. אני המלך, וכל היתר אפס. ועוד כמאמר מה שהזכרנו קודם, שמי אמר את זה? פרעו. יאור לי, היאור שלי ושל אף אחד אחר לא, ואני עשיתי לי, אני עשיתי את עצמי. אז מצאנו דווקא משל טוב לדבר הזה, של יאור לי ואני עשיתי לי, שפרעו היה גם תרנגולת וגם ביצה. הוא הטיל את עצמו והוא יצא מהביצה. ומה הבעיה פה? ואני עשיתיני. מילא הוא משקר את כל העבדים שלו, יש להם ברירה, הוא המלך. הוא אומר להם שהוא עשה את עצמו, יש להם ברירה. כן מאמינים, לא מאמינים, לא יעזור אם הם יגידו לו מילה. אבל הבעיה היא שהוא מאמין בזה. הוא מאמין שהוא יצר את עצמו. הרי אתה יודע שלא יצרת את עצמך. מה זה? זה שקר שהוא משקר את עצמו. זה השקר הכי גרוע, זה כשבן אדם משקר את עצמו. יאור לי ואני עשיתי, הנה הוא עשה את עצמו. ולכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שגסות הרוח שקולה כעבודה זרה ממש. אז גסות הרוח זה עבודה זרה. כי עיקר ושורש עבודה זרה הוא מה שנחשב לדבר בפני עצמו. מה השורש של העבודה זרה? אני קיים ואני דבר בפני עצמי. מה זה דבר בפני עצמי? נפרד מקדושתו של מקום, שם ישמור. מה העונש של הנחש שהוא מסמל את העבודה זרה? כן, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מה העונש של הנחש? שכל מקום שהוא ילך, יהיה לו אוכל, כי אפר על כרונך תלך ואפר תאכל, בכל מקום יש אפר, אלא שהוא לא זקוק לקדוש ברוך הוא כאילו. נכון? השם יתברך חיה אותנו בכל רגע ורגע. לדבר בפני עצמו נפרד מקדושתו של מקום, ולא כפירה בשם לגמרי. רק רגע. מה נשמע עמי? הלו? ברוך השם, מה שלומך? היום כניסת השבת, מי יודע מתי כניסת השבת באזור תל אביב? מתי כניסת השבת באזור תל אביב? רגע, הנה אני אגיד לך, מישהו שלח לי. שנייה. כבר אני אגיד לך. הנה. תל אביב. 6:17 עכשיו עוד מעט 5. לא כדאי להסתכן. כן? בת שלום וברך. טיבה וחתימה טובה, שנה טובה וטובה. אז עכשיו, הם לא כופרים בהשם, הם אומרים יש השם והוא האלוקים, אבל הוא אלוקי האלוקים, גם אנחנו אלוהים, האלוהים אחרים, ויש אותו גם כן, למה? כי הם מרגישים את עצמם ישו, זה שורש הבעיה של בעולם הזה. כל מי שבישות ולא בביטול, זה שורש הבעיה של הכל. בשלום בית, בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, שורש הבעיה זה ישות, זה שורש הבעיה. אני גם מציאות. ולא כפירה בשם לגמרי, כתידה בגמרה, דקראו לה אלקדל קיה, אלוקי האלוקים הם קוראים לקדוש ברוך הוא.
אלא שגם הם מחשיבים עצמם ליש ודבר בפני עצמו, זה שורש הבעיה, וגם אצלנו. כל זמן שאני מחשיב את עצמי למשהו, זה בעיה גדולה. ובזה מפרידים את עצמם מקדושתו של מקום ברוך הוא, מאחר שאין בטלים לא יתברך, כי אין קדושה עליונה שורה אלא על מה שבטל לו. תקשיבו טוב, אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא ישרה עליכם, ואם הקדוש ברוך הוא שורה עליכם, כן, תכף נענה. אם, איך הקדוש ברוך הוא שורה עליכם? איך הקדוש ברוך הוא שורה עליכם? על ידי ביטול. איך מגיעים לביטול? אז זה תפילה, בטח תפילה. בלי תפילה אי אפשר להגיע לשום מקום. בלי תפילה אי אפשר להגיע לשום מקום. ועל ידי מידת ההשתוות, שהרווחת מיליון, הפסדת מיליון, לגביך זה אותו דבר. זה אותו דבר לגביך. מידת ההשתוות, הבעל צועק עליי, הבעל נותן לי מתנות, זה אותו דבר, אותו דבר בדיוק. ועל הכל אומרים תודה, לא מתרשמים מהעולם, מידת ההשתוות, ולא מנסים לעשות בכוח דברים. מידת ההשתוות, כן, הכל מה שמתברך. ולכן נקראים טורי דה פירודה בזוהר הקדוש, הם נקראים ערים נפרדים, הסתרה אחת. והרי זו כפירה באחדותו אמיתית, זה כפירה, להגיד שגם אני משהו זה כפירה, והם אומרים, אנחנו גם כן משהו. דקולה כמה כלא חשיב, לעומת השם נדבך, אין כלום חוץ לשם נדבך. הוא בטל באמת לא התברך, איך בטלים לשם נדבך? הנה לומדים שיעור, הנה מניחים תפילין, הנה הולכים בצניות, הנה שמים כיסוי ראש. ובטל באמת לא יתברך ולצונו המחיה את כולם ומהווה אותם מעין ליש בכל רגע תמיד. עד כאן סיימנו את פרק חב"ד, פרק מתוק מדבש ממש, ולא נשים הרבה שירים, אבל לפחות שיר אחד נשים. אז מה עכשיו כולם עושים? מה עכשיו כולם עושים? הולכים למגירה, ומוציאים את ה-GMC, מוציאים את ה-GMC, ועולים ל-GMC על הגג, ומתחילים לרקוד. אין לנו זמן, קטס לא מוכן, הייתם תשוב בלי בירה גוברת. הזמן מה הרץ, אני נרץ, לקחת דברים קצת אחרת. המון אנשים, תיקון הם רוצים, לפי החבי רחמן. יום בשמחה, זה ראש השנה, הם רק רוצים לרקוד. אין מה לעשות, תיקון, הם רק רוצים לרקוד. הם קורות, תיקח אותם, הם רק רוצים לרקוד. מסתי התאופה, ועד למושכינה. יום התאופה, הרון אמונה, הם רק רוצים לרקוד. גשר מדהימה לא עוצרת חוזר הצדיק, קוטיס זה מדהים נשמה בגופיות בוערת כולם בציון, קוראים את התיקון חזק אותי, אמן הכל גובר, אחרי שום בלם מיד רצים מכל אין מה לעשות, תראות הם רק רוצים לראות איפה לא תיקח אותם הם רק רוצים לראות מסתכל אתם כבר ועד לתושייה לא מגמה, המון אמונה הם רק רוצים לראות שיהיה לכולם שבת שלום, כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, שהקדוש ברוך הוא שלחנו לכם בקבוצה, יפתח לכם ולנו את כל החמישים שערים, שערי אורה, שערי בינה, את כל החמישים, באופן קבוע, ושיהיה לכולם כל הברכות האפשריות מהשם יתברך, בן חי ומזונה רוויחי וכולם רוויחי, ושיהיה לכולם ילדים, מי שאין לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו, ומי שלא נשוי, הקדוש ברוך הוא יחתן אותו, וגם מי שרצה להתחתן עד ראש השנה, אז יש עדיין אפשרות, ביום ראשון אפשר עוד להתחתן. יום ראשון, או מוצאי שבת, או יום ראשון אפשר עדיין להתחתן עד ראש השנה.
ושיהיה לכולם נחת חסידים מכל הילדים, והילדים יעשו כיבוד אבאים להורים שלהם, כל מי שיש לו עדיין הורים בעולם הזה, גם בעולם הבא אפשר לעשות כיבוד אבאים. מי שההורים שלו כבר שם, אז יכול גם לעשות כיבוד אבאים. ושיהיה לכולם כל השפע האפשרי, כל השפע האפשרי, וניתן צדקה עד בלי די, ונעשה מצוות באהבת השם מופלאה, ויהיה כתיבה וחתימה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שנזכה לקבל פני משיח, תתקנו בפועל ממש, והקדוש ברוך הוא יאמר לצרותינו די, מכל הסוגים, כאבים, מחלות, יהיה לכולם רפואה שלמה, אריכות ימים ושנים טובות, מתוך בריאות איתנה, ולא להיכנס לעצבות בשום אופן, לא להיכנס לעצבות או לדיכאון בשום אופן. שום אופן, שיהיה שנה שמחה, שיהיה שמחה בתארתה ושלום בית מושלם. כל הברכות, כל הישועות, הכל בקדושה ובתארה. כל טוב סלע. שרחם, שיהיה במזל טוב, בשעה טובה ומוצלחת. יש כבר מתנה לחתונה.